תחושה של שולם, סולחה, איך שהוא נקרא לזה. תודה רבה לך, יאיר, על הדברים. דוקטור אודי זומר איתנו, מומחה לפוליטיקה אמריקנית, ליחסי ישראל, ארה״ב, אוניברסיטת תל אביב, עכשיו הוא כאן איתנו באולפן בתל אביב. שלום לך, דוקטור זומר. שלום. מה הסיכוי שמשפט כמו, אוי, קיבלנו את המכתב רק עכשיו, לא ידענו בכלל מה קורה, מתקבל ונענה באוזן קשבת בממשל האמריקני? אני חושב שהאמריקאים באופן כללי, ובטח בהקשר הזה, לא עובדים בטווח הקצר, הם עובדים בטווח הארוך, ולכן משפט מהסגנון שהזכרת לא נראה לי שמתקבל, או אפילו נאמר, כי זה לא מכבד, לא אתה אומר ולא אתה מקשיב. והיה משפט כזה שאתמול שיצא, כמו אנחנו רק קיבלנו את המכתב, אפילו עוד לא הספקנו להגיב, זה בכלל לא אנחנו הזמנו, היה ניסוח כזה. אני חושב שהקונטקסט שבתוכו כל הסיפור הזה קורה, מבחינת האמריקאים, קשור כמובן ליחסי ישראל ארה״ב, אבל גם במידה רבה קשור לפוליטיקה הפנים-אמריקאית. אני מזכיר שהסיבה שלפחות בתקשורת, בערוצי התקשורת המובילים בארצות הברית, ג'ון ביינר, יושב ראש בית הנבחרים, מזמין את ראש הממשלה נתניהו לדבר לפני שני הבתים של הסנאט, של הקונגרס, סליחה, זה בשביל לתת תשובה לנאום מצב האומה שהנשיא אובמה נשא באותו מקום לפני יומיים. כלומר, לחזק את העמדה של מי שמתנגדים להקלה בסנקציות נגד איראן. כלומר, כמעט כמו להביא עד מומחה. מי הכי טוב יכול להציג את הקו שלנו, את מה שאנחנו דוגלים בו? ראש הממשלה בנימין נתניהו, אותו נביא כעד מומחה? ממש ככה. אם מסתכלים על ההתייחסות לאיראן כעל איזשהו רצף בין הרעיון של הנשיא אובמה, של ליצור איזשהם קואליציות בינלאומיות, שיטילו סנקציות כלכליות, שישנו את מחירי הנפט בצורה שתשפיע על איראן בצורה דיפלומטית, והקצה השני של הרצף זה באמת אפילו שימוש בכוח צבאי, בהחלט נתניהו יכול להיות מין עד מומחה כזה. אבל מעבר לזה, אני חושב שמדובר פה גם על פוליטיקה פנימית אמריקאית. אנחנו חושבים על הבחירות לארצות הברית בשנת 2016 כמשהו מאוד רחוק, אבל האמריקאים הם מאוד מתוכננים. רק השבוע נפגשו או אמורים להיפגש שניים מהמובילי המועמדים במפלגה הרפובליקנית, ג'ב בוש ומיט רומני, כדי כנראה לדון ביניהם מי ירוץ, מי לא ירוץ, אולי לסגור איזושהי עסקה. האמריקאים במידה רבה במתח שבין הבית הלבן שנשלט על ידי המפלגה הדמוקרטית לבין הקונגרס שנשלט באופן מוחלט מאז תחילת החודש על ידי הרפובליקנים, נמצא כבר במוד עבודה של בחירות. והיכולת עכשיו של הנשיא אובמה לשמר את הכוח שלו, לשמר את המורשת שלו, מאוד חשובה, וההשלכות שלה יגיעו במידה רבה גם לבחירות ב-2016. מה שאומר שאין באמת סיכוי שאובמה קונה את המחשבה שנתניהו רק יבוא להעיד למה זה חשוב להגביר הסנקציות נגד איראן, לחזק אותן, אלא שהוא מגיע לשם על מנת שהרפובליקנים יוכלו להשתמש בו ככלי ניגוח במדיניות ממשל אובמה. לגמרי. כלי ניגוח גם במובן המהותי של מה לעשות עם איראן, והאם לך להוסיף סנקציות או לא. וגם כיסא דין אדום בהקשר שלו. וגם בעובדה שבממשל האמריקאי לנשיא יש פריבילגיה כמעט בלעדית בכל מה שקשור למדיניות חוץ. והנאום של אובמה מול הקונגרס לפני יומיים דיבר בעיקר בהקשר הזה על מדיניות פנים, כי הפריבילגיה של הקונגרס היא בעיקר בהקשר של מדיניות פנים. מה שהרפובליקנים, המסר, הסיגנל שהם עושים פה לנשיא אובמה הוא שאנחנו לא הולכים לעשות לך חיים קלים בהקשר של מדיניות פנים, אבל גם בהקשר של מדיניות חוץ, שעד כה הנשיא נחשב לפריבילגיה בלעדית בנושא הזה, גם בהקשר הזה לא הולך להיות לך קל. המחשבה שם, אם אפשר בכלל להיכנס לראש בממשל האמריקני, יצאו שם שתי תגובות, אחת של ארנסט דובר הבית הלבן ואחת של ג'ון קרי, שתיהן הראו שהממשל מאוד מאוד לא נוח עם מה שקרה פה. השאלה היא באמת גם מבחינת ההצמדות לפרוטוקול, כך לא נהוג, צריך לידע לא לתפור ביקור ממה שנתפס ביניהם כתפירה מאחורי גבם. אם זו הזמנה של הקונגרס, באמת היה צריך לידע? תראי, בממשל האמריקאי יש באמת הפרדת רשויות מאוד ברורה בין הרשות המחוקקת לרשות המבצעת. זה מאוד שונה ממה שקורה אצלנו, ובמובן הזה לרשות המחוקקת, לקונגרס, יש את היכולת לקבוע את סדר היום שלו, ואת יודעת, אם רצו להזמין מישהו לנאום, בהחלט יש מקום, יש להם את המרחב לעשות את זה במבנה החוקתי, במבנה המוסדי האמריקאי. עם זאת, בהחלט יש את הדקורום הדיפלומטי שאומר שכאשר ראש מדינה מגיע, יש טעם לידע את ראש הממשלה, את ראש המדינה שבה הוא הולך להתארח. במובן הזה, הרפובליקנים שומטים או מזלזלים בנשיא, וזה בדיוק המסר הפוליטי המשמעותי שדיברנו עליו קודם. הם אומרים, זה נשיא שאנחנו, גם בהקשר של מדיניות החוץ, הולכים לתת לו הרבה מאוד אתגרים, הולכים להראות שהוא, אין לו את הכוח שהיה לנשיאים קודמים, שבאופן מסורתי יש לנשיאים אמריקאים. המחשבה אצל אובמה היא ש...
זו כבר פעם שנייה שיש התערבות ישראלית אולי בעניינים הפנים אמריקאים, נכון? כלומר, ייחסו לנתניהו את ההתערבות אז בבחירות לטובת מיט רומני, אולי בשילוב עם שלדון אדלסון, ועכשיו אולי זה סוג של תשלום. הוא עזר להם, הם עוזרים לו, אז היו בחירות, עכשיו יש כאן בחירות, ככה זה עלול להתאפס. אני חושב שיש איזשהו מין יחס מהסוג שאת מתארת. אני לא יודע אם זה בדיוק, זה בדיוק הפאטרן, אבל בהחלט יש, בהחלט יכול להיות ש, או הייתי אומר ש, שנתניהו בבחירות ב-2012 התערב לטובת רומני, או לפחות היה מאוד ברור של הצד של רומני. לאורך זמן אפשר לדבר, אפשר לומר שהעניין הזה הגיע כבומרנג למדינת ישראל. רומני, כמו שאנחנו יודעים, הפסיד. במובן הזה מאוד יכול להיות שה, במובן האלקטורלי לנתניהו, כמו שנאמר פה קודם, להופיע לפני הקונגרס שבועיים, שבועיים במועד החדש לפני הבחירות, יכול מאוד להיות, מאוד להועיל לו. אבל מבחינת מדינת ישראל, העניין הזה של התערבות בפוליטיקה האמריקאית והיכולת והערבובה הלא לגמרי בריא הזה, כאשר מדינה דמוקרטית אחת מתערבת בפוליטיקה של המדינה הדמוקרטית השנייה, לאורך זמן אני לא בטוח שזה משהו שיועיל לנו. מה במשמעות, מבחינת מה שאמרת, לכל נוגע ליחסים בין ישראל לארצות הברית? האם יש באמת פגיעה ממשית ביחסים, ואיפה נרגיש את זה, אם בכלל? אני חושב שמבחינת נתניהו, אחד המסרים המרכזיים מבחינה אלקטורלית זה העובדה שהנה, כאשר אומרים שנתניהו פגע במדיניות החוץ הישראלית, לא, הנה הוא מגיע, הוא מקבל כבוד שמעט מאוד ממנהיגי העולם מקבלים להופיע בפני הקונגרס. צריך לזכור שיש פה גם הרבה עניינים פרסונליים שהם כבודם במקומם מונח, אבל מעבר לזה יש קשרים מאוד עמוקים בין ישראל לבין ארצות הברית, וכאשר יהיו חילופי שלטון או פה או שם, אם יהיו... תראה, בדרך כלל זה מבחן הווטו. בפעם הבאה שתידרש ארצות הברית לשים וטו, הוא יינתן? תראו, היו הרבה מאוד ספקולציות לגבי הווטו בהקשר של ההצעה של הפלסטינאים בחודש שעבר, ועובדה שבסופו של דבר זה לא יגיע לזה, כיוון שהאמריקאים השתמשו בכלים דיפלומטיים אחרים. אבל היה מבחן אחר, נגיד מבחן האג, בית הדין הבינלאומי, והם עמדו במבחן הזה. כן, אז זה מה, אז מובן. עכשיו, הסיבה למה הם עשו את זה, זה סיבה שבאמת לא לגמרי ברור. יכול להיות שבאמת זה, עולם כמנהגו נוהג, האמריקאים לא דואגים לישראל. מצד שני, יכול להיות שהאמריקאים מאוד מאוד נזהרו מלעשות איזושהי פעולה שתתפרש כהתערבות במערכת הבחירות הישראלית, וזאת הסיבה. לפגוע בנתניהו. לפגוע, הם אמרו, אנחנו רוצים להראות שאנחנו לא מתערבים במערכת הבחירות,